שמנגנון הסיבתיות מחייב. אבל בחברה שמנגנון הסיבתיות לא מחייב, אז זה יכול כן לשנות, בלי המקום הזה. בואו נדייק, חברים, בואו נהיה מדויקים. בואו נהיה מדויקים, אנחנו עוברים שלב, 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 שלב. כדי לסבול, צריך לא לרצות את מה שקורה. זה מסכימים? עכשיו, כדי לא לרצות את מה שקורה, צריך לחשוב על אחרת, על משהו אחר. משהו שונה. משהו שונה, על משהו אחר. כדי לא לרצות את השולחן פה, אני עכשיו צריך להיות מסוגל לדמיין שאין פה שולחן. עכשיו, אם בן אדם לא יכול לדמיין שאין פה שולחן, הוא לא יכול לרצות, הוא לא יכול לרצות שלא יהיה פה שולחן, ואז הוא לא יכול לסבול מזה שיש פה. ולא משנה, גם אם נשקים אותו, גם אם הורגים אותו, לא משנה, אם אתה לא יכול לדמיין את ההיפוך, אז אתה לא יכול לסבול. עכשיו בוא נוסיף עוד דבר. זאת אומרת שזה לא משנה כמה זה טוב או כמה זה רע, זה לא משנה, משנה האם אתה יכול לדמיין שקורה אחרת או לא. וזה קודם כל בעיקרון. עכשיו, זאת אומרת, שאם בן אדם יגיע, יהיה בטוח במשהו מסוים, כל כך בטוח בו, עד כדי כך שהוא אפילו לא יכול לחשוב שיש אופציה אפילו שיהיה אחרת, באותו רגע הוא לא סובל מזה יותר. לא מדבר על מאושר, הוא לא סובל מזה יותר. ביחס אלינו זה כאילו מאושר. כי הוא לא רוצה לשנות, זה אותו דבר. זה כמו אם לקחת לו את הכאבים, אם ריפאת אותו או גרמת לו להפסיק לרצות את הכאבים, הוא הגיע לו את הנקודה. עכשיו, מה הבעיה? הבעיה היא... מה הבעיה? הבעיה היא... אם בן אדם היו לו כאבים והפסיקו להיות לו כאבים, אז הוא לא סובל מהכאבים. ואם הוא הפסיק לרצות, ואם הוא הפסיק לרצות לשנות את הכאבים, הוא גם לא סובל מהכאבים, זה לא דבר. אפילו יותר טוב, למה יותר טוב? כי הוא שעוד סובל מהכאבים, הוא שסבל ועכשיו התרפא, הוא מפחד, הוא מפחד לסבול עוד פעם, אבל הוא... עכשיו, מצד שני זה יותר גרוע. כי הוא לפחות נהנה שאין לו כאבים. הוא לא נהנה שאין לו כאבים, כי כבר לא אכפת לו שיש לו כאבים. אבל גם זה היפוך. אם אתה מרפא מישהו מכאבים, הוא עדיין מפחד שיהיה לו כאבים. אבל אם גרמת לו שלא יהיה אכפת לו שיש לו כאבים, תראו, מצד אחד זה שווה. בן אדם היה לו כאבים. אם הוא התרפא, הוא לא רוצה לשנות, ואם הוא השלים עם הכאבים, הוא גם לא רוצה לשנות. זה שווה. מצד שני, יש יתרון וחיסרון. אם היו לו כאבים, והוא הפסיק לפחד מהכאבים, הכאבים לא עושים לו יותר רע. הוא מפחד שזה יחזור. לא, לא. אם הוא התרפא, אז הוא מפחד שיחזור. אבל אם הוא לא סובל יותר מהכאבים, אז הוא גם מפחד שיחזור. אבל הוא סובל, אבל הוא סובל. מהכאבים הוא לא סובל. לא, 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 עוד פעם, אבל אם יש לו כאבים, מחלה התרפא. עכשיו, אז הוא מפחד שיחזור, אבל אם הוא השלים עם המחלה, אז הוא לא מפחד יותר, אז גם הוא לא סובל מהמחלה, אבל הוא גם לא מפחד שתהיה לו מחלה. אבל הוא עדיין במחלה. לא, זה מה אכפת לנו, זה לא מעניין בכלל. זה בשום שלב זה לא מעניין. אם נגיד... אני רוצה להסביר לך, נגיד שאת מתה, נגיד, דוגמה, כמו במוות קליני, מת, אתה עכשיו בבחוץ רואה את הגוף. אכפת לך מה קורה עם הגוף? אולי. לא אכפת לך. אם אתה קשור אליו. לא, אבל לא אכפת לך, אבל אתה רואה בן אדם מדמם, וזה במקרה הייתה אתה לפני 5 דקות, וזה לא אכפת לך. זה אכפת לך כשאתה חושב שזה אתה. כן, רק אם אתה חושב שזה אתה. זה לא משנה מה קורה. זה לא משנה מה קורה. אני זה עדיין, מה אתה עושה שם? לא, במוות קליני, בסיפור, לפחות, הוא אומר, אני ראיתי שזה גוף שלי שם, כמו אתה אומר, תגיד, אני לוקח לך את החולצה ושורף אותה, זה כואב לך? אני, היה לי הרבה, בזמן האחרון השבוע הזה, אני דימויים יפים, כאילו אני, הגוף שלי זה אונייה, ויש איזה מישהו שמפעיל אותה, כאילו... אתה יודע, מפעיל אותה, מחובר עליך, מופעל, כל אחד עכשיו תצמד אליו, תסע. כאילו, כולם עם העוניות שלהם, שתים ככה, כל אחד לדבר, וזה בכלל אותו אחד, כאילו, יש... מאוד מעניין. רגע, זה כמו, לוקחים אותך... אז הזכרתי למשל עם העוניות של רבי נחמן, שנכנסו למגדלור, הסיפור. עם העוניות ומגדלור? של רבי נחמן? שנשברו להם הספינות, משהו. עם הספינות, עם הספינות, כן. אוקיי, אז בואו נמשיך את ה... בואו נמשיך מה אמרנו. אז אמרנו כזה דבר, כדי שבן אדם יסבול, הוא צריך להיות מסוגל לדמיין את ההפך של מה שיש לו. עכשיו, מה שאני מנסה לומר, שאם בן אדם יהיה בטוח ב-100% שמחויב שיהיה לו את הדבר, אז הוא לא יסבול ממנו יותר. עכשיו, בואו נחדד, נדייק לגבי מה שהיא אמרה קודם. אם בן אדם לדוגמה יבין שלא משנה מה יקרה, אני תמיד ימשיך לרצות לשנות את המציאות, זה אומר שהוא יפסיק לסבול מכך שהוא תמיד רוצה לשנות את המציאות. יכול להיות שהוא עדיין
ירצה לשנות את המציאות. יכול להיות שהוא ירצה, לדוגמה. אם הוא רעב, את שומעת? ריכוז. סליחה. אם הוא רעב, תקשיבו, אם אדם רעב, הוא יכול לדמיין שהוא שבע, אוקיי? אז הוא יכול לדמיין שהוא שבע, לכן הוא ימשיך לרצות להיות שבע כשהוא יהיה רעב. אבל הדיכאון של הבן אדם, יש לו שתי סיבות למה הוא בדיכאון. אחד, כי הוא רעב, שתיים, כי הוא יודע שלא משנה כמה הוא יאכל, הוא תמיד יישאר רעב גם אחר כך. עכשיו, מה שאני מנסה לומר, זה שאם בן אדם יבין לא משנה מה אני אעשה, תמיד אני ארגיש שמשהו חסר לי, אם הוא מבין את זה ב-100%, אז זה לא אומר שהוא יפסיק לרצות לשנות המציאות. אם הוא יהיה רעב, אז הוא עדיין יכול לדמיין שהוא לא רעב, אז הוא ירצה לשנות את הלא רעב. אבל הוא יפסיק לרצות לשנות את המציאות, הכוונה היא, הוא יפסיק לרצות להגיע למצב שבו הוא לא רוצה שום דבר. אני אומר שיש פה שני רבדים, וגם מה שאני אומר עכשיו זה גם לא נכון, אבל בוא נסביר את זה בכל זאת. הוא ראה שאני נתפס על איזה משהו. לא משנה, זה לא נכון, כמה שאני אומר, זה לא נכון בכל מקרה. אבל בוא נסביר את זה, אבל בוא נסביר את זה עוד פעם. זה לא נכון, אז פה זה לא נכון, אתה מדברים על זה. אני אסביר לך, כי כדי להבין מה נכון, את צריכה להבין את כל הדברים. כדי להבין מה כן נכון, את צריכה להבין את כל הכיוונים, ואז בסוף לא תביני שום דבר. ואז תביני את כולם בבת אחת, ואז בכל יסתדר. צריך להבין את כל ה... צריך לדייק בדיוק מכל הצדדים, ובסוף את לא מבינה שום דבר, אז יסתדר. בוא נסביר עוד פעם. במציאות מחויב שתמיד שאם אתה קיים תמיד תרצה משהו, אבל לא מחויב שאם אתה קיים שתמיד תרצה לאכול. אומרת, מחויב שתמיד יהיה לך רצון, אבל לא מחויב שתמיד יהיה לך רצון לאכול. עכשיו, אם אתה מבין את זה, אז אתה יכול לרצות לאכול, ויהיה לך רע מזה שאתה רעב ולא אוכל, אבל לא יהיה לך רע מזה שתמיד יש לך רצון, כי אתה מבין שמחויב שתמיד יהיה לך רצון. זאת אומרת, גם מי שמבין שתמיד יהיה לו רצון, הוא יפסיק לסבול מכך שתמיד יש לו רצון, אבל עדיין יכול להיות שהוא יסבול מרצונות ספציפיים, כי אותם הוא כן חושב שאפשר לשנות. הבאתם את הנקודה? זאת אומרת, יש לנו שני רבדים של חיסרון. בן אדם שהוא רעב יש לו שתי בעיות. אחד זה שהוא רעב, שהוא רוצה לאכול. שתיים זה שהוא רוצה. כשאתה רעב יש לך שתיים, גם אתה גם אתה סובל מזה שאתה רוצה משהו, גם אתה סובל מזה שאתה רוצה לאכול. לגבי ההפרעה של הצמצום עצמו, או צמצומים ספציפיים. נכון. זה לא שהוא התחיל לזכור, התחיל להקשיב. זה התחיל להגיע למפגשים. טוב, סתם, הוא לא מגיע למפגשים, רק שומע את זה בווידאוים. תסתכלו. כשבן אדם רוצה לאכול, הוא סובל בשני דברים. אחד, מזה שהוא רוצה... רצון. שתיים, מזה שהוא רוצה לאכול. עכשיו, מה קורה פה? עכשיו, מה קורה? עכשיו, בן אדם שמבין, עכשיו בואו תסתכלו בהיגיון. מחויב שבן אדם תמיד ירצה משהו. אם אתה קיים ויש לך חיסרון, אתה רוצה. זה הגיוני? יפה. אבל לא מחויב שתמיד תרצה לאכול. כי אם אתה אומר מחויב שאני תמיד ירצה לאכול, זה בשביל מה לאכול? אם אני יודע בוודאות של 100% שלא משנה כמה אני אוכל, אני נשאר רעב כמו עכשיו, לא היית אוכל. נכון? אם אתה יודע שזה אותו... אם אתה יודע, לא משנה כמה אני אוכל, לא משנה כמה אני אוכל, אני תמיד רעב באותו עוצמה כמו עכשיו. לא משנה לאכול. זאת אומרת שלמה בן אדם אוכל? כי הוא רוצה לאכול, ולמה הוא רוצה לאכול? כי הוא יכול לדמיין שהוא לא רעב כמו עכשיו. נפש, זאת אומרת, מהצד שהוא חושב שהוא יכול לא להיות רעב, מהצד הזה הוא ירצה לאכול, אבל מהצד, והוא אפילו יסבול מזה שהוא רוצה לאכול, אבל מהצד שהוא מבין שהוא תמיד ירצה משהו, אז הוא מבין שמחויב שאני תמיד ירצה משהו, אז הוא לא סובל מכך שהוא תמיד רוצה משהו. זאת אומרת, זה לא יהיה נכון לומר שמי שהבין שהוא תמיד ירצה משהו, הוא מפסיק לרצות. זה לא נכון. כי הוא ימשיך לרצות רצונות, לשנות את המציאות מפה לשם, אבל הוא יפסיק לנסות לשנות את זה שהוא רוצה משהו. זאת אומרת, הוא ימשיך לנסות לשנות את המציאות, אבל הוא לא ירצה לשנות את זה שיש לו רצון. כי זה שיש לי רצון זה מחויב, אז עם זה אני משלם. אבל זה שיש לי רצון לאכול, זה אני לא שלם, כי אני יכול לשנות. זה הבנת את הנקודה.
הנקודה ברורה? לא. כן. מה ברורה? סבירי. בן אדם מבין שתמיד יהיה לו רצון ותמיד יהיה לו חסר משהו עכשיו. עם זה הוא מצליח להשלים, שהוא מבין שתמיד יהיו לו חוסרים, כאלו או אחרים. אבל עכשיו בתוך זה הוא לא מצליח להשלים, הוא השלים. אם הוא הבין, הוא השלים. הוא השלים, עכשיו. רצון לאכול. עכשיו יש לו רצונות ספציפיים, כמו רצון לאכול, או כל רצון אחר. ועם זה הוא לא משלים, עם זה הוא כן... כי? הוא יכול לדמיין... שהוא יכול להשלים את החסר, שהוא מדמיין, שאם הוא רוצה לאכול, אז הוא כן יכול לאכול. בהבנה השורשית, ויותר הוא מבין שתמיד יהיה רצון כלשהו, כרצון. אבל רצון... אתה לא סובל מכך שאתה רוצה משהו באופן כללי, כי אתה יודע שתמיד תרצה משהו באופן כללי. אתה כן סובל מכך שאתה רוצה רצון ספציפי, כי אתה חושב שאתה יכול למלא אותו. אתה יכול לשנות אותו. זה נקודת מבט אחת. בוא ניתן עוד נקודת מבט. רגע, אני ממשיך, ממשיך. עכשיו בוא ניתן נקודת מבט אחרת שמסבירה למה זה לא נכון מה שאמרתי עכשיו. למה זה לא נכון? בוא נסביר פשוט. לפעמים בן אדם אומר, תראה, אם בכל מקרה אני רוצה משהו, אז כבר מה משנה לי מה אני רוצה? ואם בן אדם מבין במאה אחוז... אם בכל מקרה אני רוצה, אז מה זה משנה לי מה אני רוצה? זאת אומרת שאם בן אדם אומר, אני לא מוכן, לא מקובל, הרי מה יותר גרוע? שאתה רוצה לאכול? או שאתה תמיד, הרי למה זה גרוע שאתה רוצה לאכול? בגלל שיש רצון. אז אתה אומר, אם כבר השלמתי עם זה שתמיד יש לי רצון, אז מה אכפת לי שאני רוצה לאכול? הרי כבר הצלחתי להשלים עם זה שלנצח נצחים תמיד יהיה לי בעיה. כן, אבל אכפת לי, יש לי עוד רצון לאכול, פחות רצון לאכול. לא, כי מה שאני אומר עכשיו זה כן נכון. מה שאמרתי קודם זה נכון. לדוגמה, אני נגיד, אני אומר, תראה, רצון בכל מקרה יש. כאילו, אבל זה לא סותר את זה שאתה עדיין רוצה לשנות המציאות. כאילו ברמה החיצונית אתה רוצה לשנות, אבל ברמה הפנימית אתה לא רוצה לשנות, כי אתה כבר שלם עם זה. אתה יודעים, זה כן, מה שאמרתי הוא נכון מהיבט מסוים, שאם אתה מסתכל על החיצוני, אז אתה רוצה לשנות את המציאות, אבל אם אתה אומר, רגע, אולי לא נרצה שום דבר, אולי ניפטר מהרצון בכלל, אתה אומר, לא, אבל אי אפשר. אלא אם כן, אתה לא קיים. אתה מבין? עכשיו, מה שאני בא לומר, זה שאם, למה עכשיו, מצד שני, בן אדם מפריע לו שהוא רוצה לאכול, לא בגלל שהוא רוצה לאכול. בגלל שהוא רוצה. אז אם הוא הצליח להגיע למצב שהוא מבין שתמיד הוא ירצה, אז זה כבר לא משנה לו גם אם הוא אוכל או לא אוכל. כלומר, בכל מקרה אני תמיד ירצה. מה זה משנה? אני אוכל, אני ארצה משהו אחר. אני ארצה משהו אחר. בכל מקרה, בכל מקרה, בכל מקרה, בן אדם שמבין שהוא תמיד ירצה רצון, הוא לא סובל מכך שיש לו רצון. בכלל, ספציפי? כלשהו. בוא נגיד, הוא לא סובל... בוא נסביר מה זה. בן אדם, כל הסבל הוא רק בגלל הרצון. ואם הצלחת להשלים עם זה שתמיד יש לך רצון, אז זה כבר לא משנה לך איזה רצון יש לך. אבל השלמת לדוגמה שיש לך רצון, תמיד אני אשלם, ועכשיו אני רעבה ונאמר...